בלק שבספר במדבר פסוק פרק כף ג' פסוק ת'. כי מראש צורים אראנו ומגבעות אשורנו הן עם. מה קרה? מה הבא? מיקרופון בסדר? הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. אז תודה רבה. אתמול שאלנו את השאלה, מה פירוש לא יתחשב? ותשובה אחת שנאמרה שלא הייתה נכונה, פירשה את המילה לא יתחשב כמו בעברית מודרנית. מה זאת אומרת לא מתחשב? לא אכפת לי. המילה לא יתחשב בתנ"ך יש לה משמעות אחרת, מלשון לא עולה בחשבון. כלומר לא סופרים אותו בין הגויים. הוא מהפוך בעברית מודרנית. בעברית מודרנית לא יתחשב הכנה, אני לא סופר אותך. ודווקא בעברית מקראית זה הפוך, אותו לא סופרים. הגויים לא יתחשב, הוא לא עולה בחשבון. מה הדבר הזה אומר? יש לו משמעות חשובה ביותר. אנחנו מכוח זה יכולים להציל את העמים. למה אני מתכוון? יש ביטוי, אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. אז אם אני בעצמי בין החבושים, אני לא יכול להתיר את החבושים האחרים. אם כן חייב להיות שיהיה מישהו שנמצא מחוץ לסבך של העולם הזה, ואז הוא יכול לרומם מן העולם הזה. למה אני מתכוון? הגויים נקראים אצל חז"ל בשם אומות העולם, נכון? אומות העולם. אומות אני מבין, אבל למה העולם? למה נקראים אומות העולם? כי הם נמצאים בעולם. אז אם האומות נקראות אומות העולם כי הם נמצאים בעולם, אז איפה אנחנו? אנחנו אז אנחנו לא בעולם. טוב, בטח שאנחנו לא בעולם. מה? לא, אנחנו לא בארץ. זה מבין כעניין. האומות הן בעולם, ואנחנו לא בעולם. ועל כל פנים, אנחנו לא שייכים כל כך לעולם. לכן זה נותן לנו איזשהו דיסטנס שמאפשר לרומם את האנושות. יש בספר מסיעת ישרים, מה אתה רוצה? הוא עד שאני אסיים. אז אלה שבורחים מהכלא. כן. מה, זה לא מכיר את עצמו? אלה שאין לו רשת ברכות ממנו. דבריך הם קושיה על הביטוי של חז"ל. איך יכול להיות שלחבוש מכיר עצמו מבית האסורים? הרי יש כאלה שבורחים מבית האסורים. מומלץ, על רקע שאלתך זו, שתשלח פקס לחז"ל. בסדר? אתה מומלץ לשלוח את הסבריך ליוסף. עכשיו, יש בספר מסיעת ישרים משל, מה שקרה? משל גן המבוכה. מה? כן, איפה זה נמצא בדיוק? בפרק זה בזהירות, נכון? כן, בפרק ג' אומר למה זה דומה? לגן המבוכה הוא הגן הנטוע לצחוק הידוע אצל השרים שהנטיעות עשויות כתלים כתלים, וביניהם שבילים רבים נבוכים ומעורבים, כולם דומים זה לזה, והתכלית בם הוא להגיע אל אכסדרה אחת שבאמצעם.
כן, זה סוג של גינות שהיה מקובל בתקופתו של רמח"ל, בתקופת הרנסנס, באיטליה, בצרפת, קראו לזה גינות צרפתיות. מה זה גינות צרפתיות? זה בנוי משיחים, גזומים היטב, ואז אתה נמצא בתוך מבוך, גן המבוכה, דהיינו מבוך. ואומנם השבילים האלה מהם ישרים ומגיעים באמת אל האכסדרה, ומהם משגים את האדם ומרחיקים אותו ממנה. אז מה יעשה האדם כדי להגיע אל האכסדרה? אומנם ההולך בין השבילים הוא לא יוכל לראות ולדעת כלל אם הוא בשביל האמיתי או בכוזב, כי כולם שווים ונפרש ביניהם לעין הרואה אותם, אם לא שידע הדרך בבקיאות ובתביעות עין שכבר נכנס בם והגיע אל התכלית שהוא האכסדרה. והנה העומד כבר על האכסדרה, הוא רואה כל הדרכים לפניו ומבחין בין האמיתיים והכוזבים, והוא יכול להזהיר את ההולכים בם, לומר, זה הדרך לכו בו. והנה מי שירצה להאמין לו יגיע למקום המיועד, ומי שלא ירצה להאמין וירצה ללכת אחר עיניו, ודאי שישאר עובד ולא יגיע אליו. כלומר, יש בעולם הזה הרבה הרבה מבוכות, הרבה הרבה כיוונים. כדי, מה שנקרא, הצרה של הסובייקטיביות. הצרה של הסובייקטיביות. זה צרה, צרה צרורה. זה צרה צרורה, סובייקטיביות. שהרי אינני יודע אם מה שאני עושה הוא נכון, או שאני מוטעה על ידי המבנה הנפשי שלי. זאת צרה. ולכן אני זקוק תמיד להדרכה מבחוץ. כמו כן, האומות נמצאים באיזושהי מבוכה, ויש להם מזל שיש מישהו בין העמים שכבר נמצא על האכסדרה. זה אנחנו. משל, המשל הזה אגב, יש לו גרסה עתיקה יותר. קראו לזה הסיפור, המיתוס של איקרוס. מכירים את הסיפור של איקרוס? הנה, הוא מכיר. איך אני יודע? הוא עשה ככה. איקרוס היה הבן של דדלוס. דדלוס ואיקרוס היו אב ובנו, אדריכלים. הם חיו לפני הרבה הרבה שנים, בימי המלך מינוס. מינוס זה האח של פלוס. המלך מינוס בעיר קרטים, בעיר קנוסוס. מינוס, המלך, רצה לבנות מבוך. ולמה הוא רצה לבנות מבוך? כדי להכניס בתוכו את המינוטאורוס. מה זה המינוטאורוס? זאת חיה אגדית שעשויה חציה שור, חציה אדם. חיה רעה שאוכלת כל מה שנקרא לפניה. והוא רצה לשים את החיה הזאת בתוך המבוך. שאלה, למה הכוונה? מה זה המבוך, במשל? יפה, העולם הזה. מה זה המינוטאורוס? זה היצר הרע. האדם משימה החיה. כן, החלק החייתי שבאדם, דהיינו, היצר הרע. והיצר הרע נמצא במבוך. עכשיו, הוא בנה דדלוס ואיקרוס, בנו. בנו אותו כל כך טוב, שהם לא ידעו לצאת ממנו. בסדר? זאת אומרת, האדם בונה לעצמו עולם של מבוכות, כל כך טוב, שהוא בעצמו כבר לא יכול לצאת ממנו. אבל למבוך לא הייתה תקרה. אז מה הם עשו? הם עשו לעצמם כנפיים מלאכותיות. לקחו נוצות, הדביקו אותן עם שעבה, וחסידה, התחילו לעוף. מה זה הכנפיים שהאדם בונה לעצמו כדי להתרומם? השכל! זה השכל, השכל של האדם, מאפשר לו להתרומם מעל המבוכות.
והיום אתה אמרת הרוחניות, בגלל שזה מה שהולך היום, זה בטרנד, כן? אבל מצד האמת זה השכל. כן, מה? מה, ואיך השכל שבנת המכשולים, או גם זה שהוציא אותך? אז הוא, כאן אתה מתחיל לעלות על נקודה, האם השכל הזה באמת יעיל? מסופר באותו מיתוס, בדיוק, שהתחילו לעוף והיו מרוצים מאוד. היקרוס, הבן, כל כך התלהב שהתחיל לעוף גבוה גבוה. אמר לו אביו, תיזהר, אתה עולה גבוה מדי. כלומר, אתה חושש שאתה כבר מגיע להכרות אובייקטיביות, לקטגוריות אפריוריות של התבונה. ומה? ובסוף אפולו יצא לארץ, מי זה אפולו? השמש, והמיס לו את השעבה, והוא נפל לתוך הים. טרגדיה יוונית. עכשיו, הטרגדיה הזאת זה מה שהיו לומדים בחיידר, באתונה. כל ילד עם הסנדוויץ' היה גם כן עם החוברת קטנה, עם המיתוס של איקאוס. זה מה שהיוונים היו מלמדים את ילדיהם, שהעולם הוא כזה שבו אתה לא יכול להתמודד עם המוחלט, כי תמיד החיסרון שלך יתגלה, כי אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אז אם אתה תתעלה יותר מדי גבוה, קלונך יתגלה ואתה תמות, אין תקווה לצאת מזה. נורא. אז בעצם גם כשהם יצאו מן המבוך, אתה צודק, הם נשארו במבוך. האם יש מקבילה יהודית לסיפור הזה? אני רוצה משהו עם כנפיים. אתה צודק, ארבע שנכנסו לפרדס, זה ממש מתאים לזה, אבל אני מחפש משהו עם כנפיים, ואני מחפש משהו קדום. רמז זה בחומש. אני רוצה משהו ביהדות. מה? בחומש, אמרתי רמז, חומש. בחומש? מה? רמז נוסף, ספר שמות. אני מחפש משהו עם כנפיים. יפה! ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. נפלא. זאת אומרת, מה אומר הכתוב? שהקדוש ברוך הוא בעצמו סיפק לנו את הכנפיים, ואז אנחנו עולים. מה ההבדל בין זה לבין המיתוס? יפה, קודם כל זה ידידותי למשתמש. כלומר, הקדוש ברוך הוא איננו עוין את האדם, המוחלט איננו בתחרות עם החולף, אלא המוחלט משתף פעולה, מעוניין לרומם אותך. בסדר? זה כנפיים אלוהיות. דבר נוסף, הכנפיים האלה, איך משתמשים בהם? כלומר, איך... כן, אנחנו מעליהם, יפה. אתם יודעים מה הבהמה החזקה ביותר בעולם? הכבשה. כי מסוגלת להתרומם באוויר לגובה גבוה מאוד עם נשר עליה. קוראים לזה דילי. עכשיו, כלומר, יש אופן מסוים להתרומם באוויר, שמישהו מרים אותך, אבל אתה בעצם פסיבי. זאת השיטה הנוצרית ביחס לזה. כלומר, הנוצרים גם כן היו מודעים לכך שהאדם נמצא במבוכה, ולכן הם המציאו מיתוס חילופי. האלוה בעצמו יורד, הופך לאדם ומרים אותך, כמו הנשר שתופס את הכבשה. מה שאמרתי לפני כן, שהכבשה, מימד את הנשר, זה היה הלצה. כן, אתה מבין, זה צריך חוש הומור בשביל זה. אבל זאת אומרת שבנצרות יש משהו מן המיתולוגיה, רק האלים יכולים, לא האדם.
מה שאין כן, והעשה אתכם על כנפי נשרים, הנשר בא, ממתין בסבלנות שתסכים לרכוב עליו. בעצם אתה מנהיג אותו. יש שיתוף פעולה מלא בין הבורא לבין האדם. מובן? עכשיו, כל זה כדי להסביר לכם את הצורך באישיות שהיא חיצונית לשפלות של העולם הזה. בנעמים זה עם ישראל. כלומר, לנו יש תפקיד, הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב, על מנת לרומם את העולם משפלותו. עד כאן ברור? עכשיו בואו ניכנס יותר לעומק. מהי השפלות העיקרית המפילה את האדם? התאווה המינית, נכון? זה הקושי העיקרי שיש לאדם בעולם הזה, איך לראות את עצמו מצד אחד כאישיות אצילה, נשמה אלוהית, חלק אלוה ממעל, ויחד עם זה בהמיות גסה. מה עושים היהודים? הם מקדשים את זה או לא? מקדשים את חיי המין, נכון? מה המצווה הראשונה שאנחנו עושים? ברית המילה. ברית המילה. כן? האדם מגיע לעולם הזה, מצווה ראשונה שהוא מקיים, אפילו לא שואלים אותו. כן, אז זאת אומרת, יש כאן התמודדות, החלטה של עם ישראל לכלול את כל מדרגות החיים בתוך הקודש. קוראים לזה מונותאיזם מוחלט. מי ראה את זה? בלעם. מי מנה עפר יעקב ומספר את רובע ישראל. כן? מה זה? מה? רובע מלשון. אני שואל אותך מה זה עפר יעקב. מי מנה עפר יעקב? אומרים חז"ל שבלעם ראה את המדבר מלא בעורלות של בני ישראל. בסדר? הוא מספר את רובע ישראל, סופר את רביעותיהם של ישראל. מה זה רביעותיהם? תשמיש. כלומר, הוא ראה דבר שהפתיע אותו ביותר, היכולת של עם ישראל לקדש את תחום התאווה. דבר שהוא מצידו של בלעם בלתי אפשרי. אצל אומות העולם, אם אתה רוצה להיות קדוש, אתה צריך לפרוש מן התאווה. בישראל הקדוש מרומם ומקדש את התאווה. זה מה שראה בלעם, ולכן הוא מקנה בישראל. זה מזכיר לנו סיפור דומה על מישהו שכינה. מי המקנה הראשון? הראשון שכינה, לפני קין, הנחש. במה הוא כינה? באדם. מה הוא כינה באדם, נכון, אבל מה הוא ראה באדם שגרם לו לקנא? חז"ל אומרים שהוא ראה אותם משמשים זה עם זה, וכינה באדם הראשון. מה הכינה? הוא ראה שזה קדוש, ואצלו זה לא קדוש. מובן? אז זה מה שרואה גם בלעם, היורש של הנחש, הוא אומר אותו הדבר, כן? מי מנע עפר יעקב ומספר את רובע ישראל. לכן כל מה שנשאר לו לעשות, זה לקוות לפחות למות כמו שהיהודים מתים. תמות נפשי, מות ישרים. ותהי אחריתי כמו. רגע. יש פה שתי שאלות באינטרנט. יותר חשוב, נכון. אם אתה אומר, אני לא רציתי להגיד זה, ואתה אמרת. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי שנהנה בו, ולא שיחלצו אותנו משם, כי לא טוב שם חבושים. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לא כדי שנהנה בו, ולא כדי שנחלץ ממנו. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי שנקדש אותו. עכשיו השואל השני, יהודי סוגריים כנראה מבחירה. האומות בעולם וישראל לא. מה ההבדל בין המבנה הרוחני של היהודי נפש, רוח, נשמה, לבין זה של אומות העולם? אני אגיד את זה בשפה של המהר"ל מפראג. המהר"ל מפראג משתמש במונחים של הפילוסופיה הישנה, חומר וצורה. יש באדם מרכיב
חומר, יש מרכיב צורה. מה? איך? אתה מדבר על משהו אחר. אתה מדבר שיש בכל דבר ארבע סיבות לפי אריסטו. הפועל, החומר, הצורה והתכלית. כן, אבל זה מצד עולם הסיבות. אני מדבר מצד הישות. הישות מורכבת משני דברים. החומר והצורה. לפעמים גם מוסיפים לזה היעדר הצמוד אל החומר. ואם כן יש באדם חומר, יש באדם צורה. אומר המהר"ל, גם אצל ישראל, גם אצל הגויים, יש חומר ויש צורה. השאלה היא, מה משועבד למה? אצל אומות העולם יש הבלטה של שלטון החומר על הצורה, ובישראל שלטון הצורה על החומר. אני אסביר כדי לבאר את הכוונה של הדברים האלה. אני רוצה להסביר. מהי צורת החיים של האדם? של האדם. האם האדם חי כבודד או כחברתי? חברתי. כן, אריסטו אמר, האדם חיה חברתית. נכון? ככה הוא אמר. החברה, איזה צורה יש לה? של אדם או של בהמה? של בהמה. הישות הפוליטית היא ישות חייתית. כמו שאמר פעם גוי דגול אחד בשם שארל דה גול, אמר בפוליטיקה אין מוסר, יש אינטרסים. האם דה גול התכוון לומר שהוא לא חושב שהמוסר זה חשוב? לא, זה חשוב מאוד. אבל בפוליטיקה המדריך הוא האינטרס. דהיינו, הישות הפוליטית היא חיה. היה גוי אחד שהבין את זה יפה מאוד, קראו לו תומאס הובס. תומאס הובס כתב ספר שהוא בעצם אחד מאבות מדעי המדינה, נקרא בשם הלוויתן. שמעתם על הספר הזה? מה? שמעת ממני? סימן שאני חוזר על עצמי. אמר לי ידידי אלצהיימר. תומאס הובס אמר, אני חושב משהו שפעם איזה פילוסופית אמרה לי, מי שכל הזמן אומר אותו דבר, זה סימן שיש לו מה לומר. טוב, תומאס הובס אמר... או, היא נפטרה מאז. כן, לא, היא לא נהייתה שרת החינוך, אל תדאג. תומאס הובס, בספרו הלוויתן, מתאר את המדינה בתור חיה אגדית, הלוויתן המקראי. ויש לזה צורה כזאת, של איזה מין חיה אימתנית, הוא מצייר את זה. כן? צורה של חיה אימתנית, עם חיוך זדוני, ששולט בבני אדם. אבל הפנים של החיה הזאת מורכבים מאלפים רבים של פרצופים אנושיים קטנים. כלומר, האנושיות, קרי, המוסר, נמצאת אצל הפרט, אבל המסגרת הקולקטיבית היא בהמית. זה בדיוק מה שאומר המהר"ל, אצל אומות העולם, החומר שולט על הצורה. כלומר, אצל הגויים, אם אתה רוצה להיות מוסרי, להיות אצילי, באיזשהו מקום אתה צריך להפריד את הישות הפרטית שלך מן הכלל. בעם ישראל זה הפוך. אצל בעם ישראל אנחנו קולקטיב בעל צורה אנושית. לכן, ככל שאני יותר דבק בכלל, אני יותר מוציא אל הפועל את מוסריותי. מה לא ברור? השאלה מה מדריך את השאלה היא מה מדריך את מה? הקיום היהודי בנוי מסביב למגמה מוסרית. בסופו של דבר, גם כשהוא אינטרסנטי. מה שאין כן הקיום של אומות העולם, גם כשהוא מוסרי, הוא בנוי מסביב לאינטרס. והסיבה לכך היא פשוטה מאוד. האומות הם תוצר של הטבע, ואילו עם ישראל הוא תוצר של החלטה. כשדבר הוא תוצר של הטבע, הוא בהכרח לא פועל על פי קריטריון מוסרי. למשל, מה המקור של איטליה? מאיפה זה בא איטליה?
זה בא מיחסי הגומלין בין אוכלוסייה לבין תנאים, לבין תנאים גיאופוליטיים נתונים. זה יצר את איטליה. כלומר, איטליה היא תוצר ההיסטוריה. היא תוצר הטבע, זה נכון. אתה איתי? מה יצר את עם ישראל? החלטה חופשית, לא טבע. שלוש פעמים לפחות. פעם ראשונה אצל אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך, הישך לגוי גדול. מה עושה אברהם? הולך. אם הוא לא היה הולך, אין עם ישראל. פעם שנייה, במצרים, היינו אומה של עבדים. שום נתון טבעי לא אמור ליצור אותנו כאומה עצמאית. ויש בכל זאת החלטה, יוצאים. ג', הקמת מדינת ישראל. בא הרצל, אומר, אם תרצו, אין זו אגדה. זאת החלטה רצונית. להביא לכאן אוכלוסייה במקום שבו היא לא הייתה, להחליט על קיומה של האומה. אגב, מישהו אמר לי שורה גרפיטי בתל אביב, תמונה כזאת של הרצל, לא רוצים, לא צריך. לא. כן. לא. מה? ארצות הברית ואוסטרליה הן מושבות שעם הזמן ניתקו את עצמם, נהיו עצמאיות, שהיו נתונים, היו נתונים לעצמאות הזאת. שלמה נסע את בת פרעה. כן. אתה איטליה, רומא. נכון. והיה לו גם מבצעות כזאת ש... כששלמה נסע את בת פרעה, נוצרו התנאים הטבעיים שעל גביהם בסוף נוצרה איטליה. נכון? מה שמה כתוב? נעץ קנה בים ועלה סרטון. לא שהוא שלח לשם אנשים. זה טבעי לחלוטין. טוב, סרטון שעולה מסביב לקנה זה דבר טבעי לחלוטין. כן, טוב. רגע. אז, אין הבדל עצמותי בין נשמת היהודי לבין נשמת הגוי? זו רק שאלה של מסגרת הקיום החברתי? לא. ברור שיש הבדל מהותי, עצמותי, כמו שאתה אומר, בין נשמת יהודי לבין נשמת גוי. אבל מה שאני דיברתי עליו זה על הביטוי. במה שונה נשמת היהודי מנשמת הגוי, זה נושא רחב שאני ממליץ לך בשבילו לעיין בספר עולת ראייה של הרב קוק, זכרונו לברכה, בקרח ב', במשנה של כל ישראל. כן, בבקשה. נכון. ישות פוליטית היא חייתית ועל כן לא מוסרית. והיא בכלל בקריטריון אחר שפועל לפי קודש או לא קודש, זה בעצם הדבר השני. רלוונטי. פעם הזכרנו שהכלל לא צריך להיות מוסרי, אלא לפי הקריטריון שלו. הקודש, כן, נכון. זאת אומרת, זה מה שאנחנו מצפים מכלל כשהוא פועל? אני כפלט פועל בתוך... אנחנו מצפים מן האומה להיות קדושה. טוב, שלום רומן, מזמן לא דיברנו. שלום הרב. למה האינטרסים בפוליטיקה סותרים את המוסר? האינטרסים הם יכולים לנבוע מהמוסר, גם אצל הגויים, וגם הפוך, יכולים להיות שפלים, כמו אצל יהודים לפעמים. הלא כן? לא. הלאה. מה? מספר את אהובה ישראל, מה בדיוק הוא ראה? שמשמשים? כן. אז זה סותר, שהוא בערך אותם אותו והולך יעקב ראה שהאוהלים לא מופנה אחד לשני. נכון. אז איך הוא ראה את זה? ואיפה הצניעות? לא, זה לא שהוא ראה בעיניים שלו. מה הוא ראה? הוא ראה בעיני רוחו, בוודאי. הוא תפס את זה. זה הייתה הקרנה, זה מין גל רוחני כזה, הוא תפס את זה. כן. איך אדם יכול להיות במצב של בלעם ובסוף בקש אחרית כמו שעם ישראל? זה מבחינת הלוואי, כלומר תמות נפשי ותשארים מהלוואי. פסוק י' א', ויאמר בלק אל בלעם, מה עשית לי?
לקוב אויבי לקחתיך והנה ברכת ברך. ויען ויאמר, הלו, את אשר ישים השם בפי אותו ישמור לדבר. ויאמר אליו בלק, לחנה איתי אל מקום אחר, אשר תראינו משם, אפס קצהו תראה, וכולו לא תראה, וכובנו לי משם. ויקחהו שדה צופים אל ראש הפסגה, ויבן שבעה מזבחות, ויעל פר ועיל במזבח. כלומר, מה קורה שם? הוא ראה את ישראל מצד ראשיתם, וזה לא הלך. אז הוא לוקח את ישראל מצד אמצעיתם, שדה צופים. שדה זה מקום ישר. בעוד שלפני כן הוא היה בבמות בעל, עכשיו הוא בשדה צופים. מזכיר לכם מה שאברהם אבינו אמר על הר הבית? קרא לו הר. יצחק קרא לו שדה. כלומר, כאן הוא רוצה לראות את האומה מצד מידת הדין. אין מידת הדין יותר גדולה מאשר הקצה. אפס קצה הוא תראה. כלומר, תראה את התמונה מאוד בחלקיותה. ויאמר אל בלק, התייצב כה על עולתך, ואנוכי יקרא כה. ויקר השם אל בלעם, וישם דבר בפיו. ויאמר, שוב אל בלק, וכה תדבר. ויבוא אליו, והנו ניצב על עולתו, ושרי מואב איתו, ויאמר לו בלק, מה דיבר השם, וישם משלו. ויאמר, קום בלק ושמע. או שמע, תלוי לפי הגרסות. האזינה עדיי בנו ציפור. לא איש אל ויחזב, ובן אדם ויתנחם. הוא אמר ולא יעשה, ודיבר ולא יקימנה. הנה ברך לקחתי, וברך ולא אשיבנה. לא הביט אבן ביעקב, ולא ראה עמל בישראל. השם אלוהיו עמו, ותרועת מלך בו. אל מוציאה במצרים, כתועפות ראם לו. כי לא נחש ביעקב, ולא קסם בישראל. כעת יאמר ליעקב ולישראל מה פעל אל, הן עם כלבי יקום, וכארי יתנסה. לא ישכב עד יאכל טרף, ודם חללים ישתה. רגע, וואו, רגע, שתי שאלות יש פה. שלום הרב, האם לא כתוב בכל מקום שבריאת עם ישראל היא מעל לטבע, איך ייתכן שזה תלוי באדם? זה לא תלוי באדם, זה מעל לטבע, ולכן זה תלוי בהחלטה. כי ההחלטה, כוח ההחלטה של האדם, דיינו הרצון, הוא מעל הטבע. השואל השני נקרא חבר של שאול טייב, מקריאת ספר טכניון טובב. טוב, איך כבוד הרב אומר שהעמים הם תוצאה של הטבע ולא החלטה? הרי כל הבריאה זו החלטה של הקדוש ברוך הוא, יתעלה. את עצמנו אנו רואים הרבה כהחלטה, ואותם פחות. אך אין זה אומר שהם לא תוצאת החלטה. לא הבנתי כלום, מצטער. לא, לא, עד כאן זה ציטוט. עד המילה מצטער, כולל. כן, כל זה, זה ציטוט של חבר של שאול טייב. כתוב. שאול טייב זה הבחור הזה. לפי דבריך, שואל יקר, אין הבדל בין הטבע לבין הרצון. כיוון שהכל הוא פרי רצונו של הקדוש ברוך הוא, יוצא לפי זה שהכל זה רצון השם. אבל האמת היא שחלק מן הרצון האלוהי מתגלה באופן ישיר, בתור רצון נטו, וחלק מן הרצון מתגלה דרך מערכות הטבע. והוא הדין לגבי אומות העולם, שהרצון האלוהי החפץ בקיומם עובר דרך האינטראקציה הטבעית. ולכן אנחנו מדברים על מצד השטח הגלוי. שאם לא כן, תצטרך לומר שאם אני שופך מים על השולחן, זה שהשולחן רטוב
זה לא בגלל שהמים נשפכו, אלא בגלל שהקדוש ברוך הוא החליט עכשיו שהשולחן יהיה רטוב. וזה הרי לא נכון. השולחן הוא רטוב מפני שנשפכו עליו מים. אמנם יש חוק טבע כללי שנקבע בראשית הבריאה, שכל פעם שמים ישפכו על השולחן, השולחן יתרטב. אבל זה לא החלטה מקומית של עתה, אלא זאת החלטה כוללת. עכשיו זה פועל על פי הטבע. לפחות לפי דעת הרמב״ם. בניגוד לדעת המותקלמים. כן. לא. השאלה אם אני רואה את השורש של השורשים, או רק את המציאות. אתה מדבר על ידיעה מראש או לא ידיעה מראש, אני מדבר על משהו פשוט. השולחן הוא רטוב, למה? בגלל שהקדוש ברוך הוא החליט שהוא רטוב עכשיו או לא? או בגלל שיש חוק טבע שמים מרטיבים? זהו, בדיוק, הבנת אותי. הלאה, בואו נחזור, כן. כן, קצה העם שראינו לפני כן זה קצה גדול. אפס קצה הוא זה קצה של הקצה. עכשיו השואל הוא עוד שני שואלים. אתה רוצה להגיד לי שכאשר אובמה מדבר על ליברטי, חירות, האינטרס שלו שפל, וכאשר ציפי לבני מדברת על שלום, האינטרס שלה נעלה? בבקשה, לא בכן ולא. השאלה איננה על אדם זה או אחר, על אובמה או על ציפי לבני, אלא מדובר על מגמה כוללת. כלומר, גם האינטרסנטים שבישראל הם בעל כורחם נתונים בתוך גורל היסטורי שהמניע הפנימי שלו בסופו של דבר הוא מוסרי. לעומת זה, אפילו אישיות מוסרית אצל אומות העולם היא מונעת על ידי מגמה כוללת שהיא בסופו של דבר טבעית. השואל השני, חבר של גבריאל, מיכאל ושכינת אל. צריך לכתוב על זה ספר, על הדברים האלה. שלום כבוד הרב, מה הקשר, אתה רואה אגב רומן, לא עניתי לך בכן ולא. שלום כבוד הרב, מה הקשר בין מידת הדין לקצה? נכון שהמהר"ל אומר שהקצה זה מיעוט החיים בניגוד למרכז. תשובה, מידת הדין היא הקצה. הלאה, בואו נקרא עכשיו שוב את דברי המשל השני. אני קורא בפסוק י"ט, לא איש אל ויחזל ובן אדם ויתנחם. כי הרי מה מבקש בלק? לבטל את ההחלטה האלוהית לבחור בעם ישראל. אז אומר, לא איש אל ויחזל ובן אדם ויתנחם. אחרי משפט כזה, כיצד יכלה לצמוח התיאולוגיה הנוצרית? אני לא יודע, אבל פה זה נאמר בפורש. כן, הוא אמר ולא יעשה ודיבר ולא יקימנה. כלומר, מה שהוא אומר, דבר שהותחל לא עוצרים אותו באמצע. לא נוהג במציאות כלל שתהליכים נפסקים. אם עם ישראל כבר יצא אל ההיסטוריה, אז אי אפשר כבר למנוע את הופעתו. לכן אנחנו לא ננוח ולא נשקוט עד אשר נוציא אל הפועל את כל תוכניותיהם. ולכן הנה ברך לקחתי וברך ולא אשיבן. לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל. אגב, מהי בדיוק ההחלטה שמדובר עליה שהקדוש ברוך הוא לא יחזור בה, לא יחזור בו ממנה? כן, לא ישאל ויחזה ובן אדם ויתנחם. מה אומר רש"י? לא ישאל, כבר נשבע להם להביאם ולהורישם ארץ שבעה אומות. ואתה סבור להמיתם במדבר? כלומר, מה שאומר כאן בלעם, שאי אפשר למנוע מעם ישראל להפעיל את מידת הדין
במקום שהוא צריך להפעיל את מידת הדין. דהיינו, לכבוש. הכיבוש זאת צורת הפעולה של עם ישראל בהיסטוריה, היא צורה פוליטית. לכן הוא אומר בפסוק כף א', לא יביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל, השם אלוהיו עמו ותרועת מלך בו. כלומר, צורת הפעולה של עם ישראל איננה צורת פעולה דתית, כי אם צורת פעולה פוליטית שדרכה מתגלה הבורא. לכן כל העולם מתנגד לכיבוש של היהודים את ארץ ישראל. אני אסביר. יש בתחילת התורה רש"י מפורסם, שאם יאמרו אומות העולם ליסטים אתם שכיבשתם ארצות שבעה גויים, מהי הטענה של הגויים? שמה ארץ ישראל? שהיא לא שלנו? מה? כן, יפה. כלומר, לא, הם לא אומרים זה לא שלכם. הם אומרים זה שלכם, אבל למה על ידי כיבוש? ליסטים אתם שכיבשתם. בסדר? כלומר, דווקא בגלל שזה תפקיד ייחודי שאצל אומות העולם, זה לא עובד ככה. זאת אומרת, אצל הגויים, הרי וכי הגויים לא כבשו? אז מה הטענה שלהם? אומרים, אנחנו ליסטים וגם אתם ליסטים. אתם לא שונים מאיתנו. ליסטים אתם שכיבשתם כמונו. כן? אלא מה אנחנו עונים להם? לא, אצלנו כשאנחנו כובשים זה לא ליסטות. יש מגמה מוסרית. כי כל הארץ של הקדוש ברוך הוא היא מובראה ונתנה לאשר ישר. אם כן, הקריטריון של נתינת הארץ הוא קריטריון מוסרי. מה ההבדל בין במות בעל לשדה צופים בראש הפסגה? שניהם מקומות גבוהים. אז איך הראשון בתחילת ישראל והשני באמצע איתם? תשובה, הראשון נקרא במות בעל ולא שדה. השני נקרא שדה, למרות שהוא בראש הפסגה. שתיים, הנוצרים, יפה, השואל קורא לעצמו יהודה איש קריות. הנוצרים הגשימו את האל באדם, ואז בוודאי שהוא יכול לחזב מה שהיה להוכיח. יפה, טוב. אל מוציאם ממצרים כתועפות ראם לו. מה זה ראם? זה מין חיה כזאת, זה מין, כן, חיית מדבר עם קרניים ישרות, שנחשבת למין חיה אגדית במקדם. מה זה תועפות? היא עפה, היא מופיעה מהר. כלומר, זה דבר שאי אפשר לעצור אותו. כן, הראם נחשב תמיד לחיה שללא אפשרות לשלוט עליה. אותו דבר עם ישראל, אל מוציאה ממצרים כתועפות ראם לו. שלום כבוד הרב, הרב יכול להסביר למה הקצה זה מידת הדין? השם החדש, כן, חבר של גבריאל נחשב שנתן, הוא כתוצאה של דברי הרב ששמע חברי מתבייש שאני מזכיר את שמו. טוב, נו, בסדר. תראה, אני יכול גם לא להזכיר את השם שלך. כן, זה לא... אתה רוצה, תגיד לי, שאתה לא רוצה שאני אגיד מי השואל וזאת. כן. אז האם אני יכול להסביר את ההבדל בין... למה הקצה זה מידת הדין? פשוט מאוד. מה זה דין? הגבלה. דין, פירושו בעברית, הגבלה. מה מגביל? הקצה. הקצה. למשל, אם אני פה ממשמש את השולחן. שולחן, שולחן, שולחן. פה יש. מגיע לקצה, כאן זה נגמר. זה הגבול שלו. זה מידת הדין. זה ההגבלה שלו. איפה ענה? כן. מה השאלה? אמרתי, כתועפות ראם לו, שאי אפשר לעוצרו. כלומר, כל דבר במציאות מוגדר על ידי דבר אחר. אז זאת אומרת שהדבר האחר, אם הוא ייפול, ייפול מה שהוא נסמך עליו.
מה שאין כן ישראל שהם ראשית המציאות, אז אי אפשר לעצור אותם. נכון. כי לא נחש ביעקב, ולא קסם בישראל. מה זה נחש? מה? כשפים, קסמים, נכון? לא קסם בישראל, לא נחש ביעקב, ולא קסם בישראל, זה הכבר. מה? זה לא עובד עליהם. אז איפה יש נחש? אצל אומות העולם. יש משהו בין החיות שמזכיר לכם את המושג נחש? נחש, נכון? אני לא מבין את הבלק הזה. לא בנו להילחם נגדו. למה שבעה עמים לא עשו בעיות ורק הוא עושה, ובסוף גם לא פירקנו לו את הצורה? שואל, ויאמר יעקב, כתובת כאשר רעם. הרב, תועפות, זה לא משהו גבוה? כמו ותועפות, הרים לו? כן, כן. תועפות הרים? כן. לא, זה נכון, תועפות זה גם גבוה. גם עפיפה, גם גבוה. בסון, עוף, גבוה. אבל למה בעצם בלק נלחם בנו? כי הוא מבין מה זה עם ישראל. הוא רוצה, הוא יודע שאם עם ישראל מופיע בהיסטוריה, אז מי שמוביל את ההיסטוריה התרבותית והרוחנית, הערכית, זה עם ישראל ולא הוא. פשוט מאוד. בעצם זה המאבק בין הקסם, הנחש, לבין ישראל. טוב, הנחש מזכיר לנו את הנחש. יש שני אופנים לאדם לראות את עצמו. או שאני נחש, או שאני נפש חיה. זה מאבק שראינו אותו כבר בספר בראשית. נכון? האדם הראשון מורכב משני חלקים. חלק עליון עילאי, נשמת חיים, קוראים לזה נפש חיה. והחלק השני בא מן הטבע, הלו הוא השכל הטבעי, מכונה בתורה בשם נחש. ויש מאבק פנימי בתוך נפש האדם לדעת מהו הנקודה הקובעת. האם אני נחש מפותח או שמה אני נפש חיה? כלומר, האם אני קוף משוכלל, אבל בסופו של דבר קוף או פיל, פיל עם גבולות, פיל או סוף. ואפשרות אחרת היא שאני אישיות מוסרית עצמאית ביחס לטבע. ובכל אדם יש שני מוקדים, נחש, נפש. מה ההפרש בגימטריה בין נחש לנפש? אפשר לעשות צמצומים, כן? כן, נכון. 72. כן, תורידו נון ושין, צמצומים, ניסה. בין פה לחטא, 72. גמטריה חסד. החסד יסוד המוסר. כלומר, אם אתה לוקח נחש, מוסיף לו 72, כלומר החסד, אתה מגיע אל הנפש. אז השאלה אם אני נתלה בתנאי המציאות, או אני שולט על המציאות. אומר שלמה המלך בספר קהלת, יודע צדיק נפש בהמתו. מפרש רבנו בחייה בר אשר, מה זה יודע צדיק נפש בהמתו? הצדיק מושל, יודע הכוונה מושל, בנפשו הבהמית. כן? זה נפש בהמתו, נפשו הבהמית, שאותה הוא מוביל. אז זה בדיוק, אז עכשיו, לפי זה גם יכולות להיות תרבויות. תרבויות שרואות באדם נחש, ואז הן פונות אל הנחש, בתור השכלול של הכישרון הטבעי, ויש תרבויות שבהן לא נחש, כי לא נחש ביעקב. משום כך, המצרים, כשרצו לבטא את מעלתו העליונה של האדם, היו מניחים כתפילין נחש. נכון? ראית פעם פסלי פרעונים? כן או לא? כן. כן.
מה יש להם שם במקום של תפילין של ראש? נחש קטן, נכון? כמו שאמר ירמיהו על מצרים, קולה כנחש ילך. בסדר? מה אמרה התורה? צריך לצאת מן הנחש ולשים במקום זה תפילין. המאפיין את הנחש זה הקו העגול, הוא עגול הנחש. התפילין, קווים ישרים. כלומר, זה שבירה של המעגל הטבעי ופנייה אל ערכיות מוסרית. כי לא נחש ביעקב, כי אל מוציאם ממצרים. זה אגב ראיה מעניינת להיסטוריות הקדומה של התפילין. אתם יודעים שאצל חוקרי המקרא טוענים שהתפילין זה משהו מאוחר. הוא נמצא בסוף ימי בית שני. איך הטוענים? מה הראיה? לא מצאנו קודם אזכור בתנ"ך של אדם שמתהלך עם תפילין בראשו. אז כיוון שזה לא כתוב, סימן שזה לא היה. יש רק בעיה אחת, ההקשר המצרי של התפילין כל כך בולט, שזה לא מובן למה שזה יופיע דווקא בבית שני. אני אמרתי, האופי המצרי של התכשיט הזה, זאת אומרת, ההנחת של קופסה מעל ראש המצח, זה דבר שהוא כל כך אופייני לתרבות המצרית, שהוא יכול להגיע רק מהתקופה שבה עם ישראל היה במגע עם מצרים. בסדר? ומכאן ראיה להיסטוריות של הנחת התפילין בימי קדם. כן. אבל אנחנו יכולים לטעון מפה שהבני ישראל לקחו מהמצרים את המנהג הזה של התפילין. בוודאי, זה אני כן אומר, זה מה שאני אומר, שעם ישראל לקחו ממצרים את המנהג של התפילין, זה נכון. זה בא מהתורה, כלומר התורה לקחה מהמצרים את הרעיון של הנחת תפילין ושינתה אותו מקווים עגולים לקווים ישרים, משעבוד אל הטבע אל עבודת השם, מהחומר אל הצורה. זה בדיוק מה שהתורה אומרת. בסדר? אבל זה לא מה שהם אומרים. הם אומרים, המהבילים האלה, הם אומרים שהתפילין זאת המצאה מאוחרת. נו באמת. טוב, החסד הוא גם מקור התאווה, כי חסד הוא, נכון. עד כאן להיום, שלום.